היי, לי קוראים סער, ואני הולך לדבר אתכם על קונספטים בקלנג, אני אסביר תכף על שתי הדברים האלה. נדבר קצת על מה צריך בשביל לקבל את C++ 20, סתם לטובה. מגניב, מה זה קונספט? יש כל מיני דרכים לתאר מה זה קונספט, אפשר להגיד כזה, לא. זה הפיצ'ר שמחזיר טייפים מ-C++, זה מוריד את הדאק טייפינג מ-C++, טייפ סיסטם פור טייפ, זה גם השתמשו בזה לפעמים. פייתון 3 של C++, פיצ'ר ש-20 שנה כבר מנסים להכניס אותו ל-C++ ולא מצליחים. בואו נראה מה זה באמת. דבר ראשון שקונספטים מוסיפים זה את ה-requires clause, שזה איזשהו משהו חדש שנוסף לסינטקס של טמפליטים, שמאפשר לנו לעשות את הדבר יחסית פשוט רבה. יש איזה פונקציה sort שמקבלת begin ו-end. אז בעבר, כאילו, הדבר הזה הייתם יכולים לקרוא לה עם כל דבר, הייתם יכולים לקרוא לה עם שתי אינטים לצורך העניין, זה עדיין היה עובד. כאילו, זה היה נכשל איפשהו בפנים, אבל זה לא היה, זה היה מאפשר לכם לעשות את זה. עכשיו אתם יכולים לעשות משהו כזה, להוסיף requires אחרי הטמפלייט, ולרשום שם איזשהו מגבלה על איזה סוגים של טייפים אתם יכולים לקבל מהדבר הזה. נכון, זה היה קיים עם כל מיני, כאילו לא בדיוק עם סטטיק הזאת. כאן עם בליף, עם כל מיני האקים לא נשמדים על השפה. נכון, אני אדבר על כל זה. עוד משהו מגניב שנוסף לשפה, ב-C++ ממש לאחרונה, באמת. אם בעבר הייתם צריכים לרשום כזה דבר, פור שמקבל T ו-U, אז הייתם צריכים לרשום טמפלייט כזה. עכשיו אתם יכולים, בדומה למה שאפשר לעשות עם למדות, לרשום פשוט אוטו ואוטו. וזה מתרגם לטמפלייט שמקבל שתי דברים בטייפים לבחירתכם. עוד משהו מגניב שאפשר לעשות, אפשר להגדיר requirements בצורה מאוד נחמדה כזאת. כאילו איזה סוגים של טייפים אני רוצה לקבל, אני יכול להגיד אני רוצה לקבל רק טייפים גדולים. אני מגדיר concept, הדבר הזה שם, ואני אומר, הקונספט הזה מגדיר לי טייפים שאני מגדיר שהם גדולים. מה זה טייפ גדול? טייפ שהגודל שלו הוא יותר מ-10. טוב? ואפשר לעשות גם דברים יותר מגניבים מזה, אפשר לעשות ממש כזה, להגדיר דברים יחסית מורכבים, אתם יכולים להגדיר כזה, בהינתן שיש לי T ו-U, אם יש לי value שהוא מ-type T ו-value שהוא מ-type U, אז אני רוצה גם, דבר ראשון, שיהיה foo type בתוך T, וגם אם שאני עושה, אם אני קורא ל-foo שבתוך ה-type, בתוך T עם U, אז אני מקבל את ה-type הזה, ושאפשר לעשות פלוס פלוס ל-T, כי יש פה כל מיני פיצ'רים מגניבים שאפשר לשאול על ה-type בזמן קומפילציה. ואז אני יכול לרשום את השם של הקונספט לפני המילה אוטו, אוקיי? ואז הדו-פו הזה יקבל רק דברים שהם פואבל וויף. בוא נגיד פואבל וויף אינט. אז רק כל דברים שאני יכול לעשות להם t.foo עם אינט, רק הם יוכלו להתקבל לתוך הפונקציה הזאת. הסוג של להוסיף חזרה טייפינג. אם קודם היה פה אוטו שיכול להיות כל דבר, פה אני מגדיר איזה סוגים של דברים אני מקבל. סוג של ממש כמו טייפינג. רק קצת יותר רגינרי. הודעות שגיאה טרפות, זה פיצ'ר מאוד מרכזי של קונספט, אם בעבר הייתם רושמים את הדבר הזה, אוקיי? ש-A הוא סתם איזשהו טייפ שהגדרתם, הייתם מקבלים את הדבר הזה. והיום, זה דוגמה ממש מהקומפיילר, אתם מקבלים משהו כזה שאומר לכם, אתם לא יכולים לעשות unordered mapping key של A ו-B של int, כי A is not hashable. אוקיי? וגם מסביר לכם פה מה צריך כדי שיהיה hashable, צריך שיהיה std hash, שמומר ל-sysd. אז אני גם מגניב, הודעות שגיאה יותר קריאות זה כבר נחמד. יש גם פיצ'ר חדש לחלוטין מקונספט שלא היה אפשר גם לעשות לפני באיזשהו מובן. אם בעבר הייתם יכולים לעשות כזה נגיד sort על שמקבל איזה שהם איטרטורים begin ו-end, אתם יכולים עכשיו לעשות overload ל-sort שמקבל נגיד random access iterator, ואז יודע לעשות sort יותר רעיל בהינתן שבאמת יש לו random access על ה-container, נגיד שם מה הרחוב שקודם. וזה יודע לבחור את הדבר היותר ספציפי. יש היררכיה ביניהם? מה אם אין היררכיה? אז הוא יצעק, הוא יגיד שזה אמביגנס. אבל יש היררכיה ביניהם, בין היתר כאילו רנדום אקסס איטרטור מוגדר כזה איטרטור וגם עוד דברים. הרנדום אקסס איטרטור מוגדר בפנים עם איטרטור עצמו. מגניב. קצת עליי, בן 24, מקריית אתא. גדול, התאהבתי מחדש ב-C++ אחרי שלמדתי אותה כמו שצריך ב-2015, כרגע אזרח עובד צה"ל. בשנה האחרונה עבדתי על המימוש של הפיצ'ר הזה בקלנג. קלנג קומפיילר שהוא לא GCC.
של C++, קומפיילר די מגניב, גם נותן לכם, כאילו, משתמש להמון כלים יחסית נפוצים, קלנג פורמט, וכל מיני כלים כאלה שעוזרים לכם גם לקרוא C++ ולעשות עליו כל מיני עיבודים מגניבים, אז זה הקומפיילר קלנג. ובגדול הקונספט של ההרצאה הזאת, זה שאני אסביר לכם, כאילו, פשוט אני אספר על הסיפור של איך הגעתי לעשות כזה דבר, לממש את קונספט בקלנג. בגדול זה התחיל כמדרון חלקלק, בגדול. התחלתי לכתוב איזשהו מנוע משחקים, C++, כי למה לא? והיה בו המון ג'נריקס, היה המון טמפליטים. והדברים קצת יצאו משליטה. וכאילו כשיש המון המון טמפליטים, אז באמת זה מתחיל להיות כבר מעצבן שאין טייפים משום דבר, שהכל יכול להיות הכל, הכל זה טייפ ניים, כל הטייפים יכולים להגיע לכל הדברים. זה מה שעצבן אותי, וקונספט זה נראה כבר כמו משהו מאוד מגניב שרציתי להשתמש בו. והיה כבר מימוש ב-GCC 6 של קונספט, מגניב ממש. GCC 6 עוד לא יצא באותו נקודה. בטח היו המון באגים, אבל כאילו, לא בטוח שבכלל מתחזיקים את זה, אבל יהיה בסדר. בניתי את GCC 6, כתבתי מלא קודים קונספטים, כמו בעתיד, ממש מגניב. אם לפני זה היה לי משהו כזה, איזו פונקציה שעושה pass message, גם מקבלת מלא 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 פרמטרים, שלא ברור מה זה propagate, זה כאילו יכול להיות כל דבר מצדי. בעצם זה כמו לעשות כזה דבר, אוטו, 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 אוטו. הם לא מחבים. אז עכשיו, מכזה דבר, אני יכול להפוך חזרה לכזה דבר. ממש להגדיר, ממש להגדיר concept על כל דבר, ואז אני יודע ש-propagate הוא בעצם callable, שרסיבר קונטקסט הוא קונטקסט, ושכל הדברים האלה, אני יכול לדעת מה הם בעצם אומרים, זה באמת מדהים. כי באמת אי אפשר לחזור להשתמש, אי אפשר לחזור לחול. כן, ואז הם חייבו באושר ואושר, עד שגילתי של ה-GCC כן היו באגים. אבל אין בעיה, אפשר לדווח את הבאגים האלה כמובן. אז דיווחתי על באג, הבאג פה ספציפית זה לא ייכנס אליו, אבל הוא, זה בערך, כאילו, דיווחתי את זה ב-2017, פברואר 2017, וזו הפעם האחרונה ששמעתי ממנו. ועוד היה כל מיני בעיות, נגיד זמני קומפילציה. היה המון המון טמפליטים, ועם הטמפליטים בזמן הקומפילציה גם, באמת זמני קומפילציה התחילו להתפוצץ. וגם הודעות שגיאה התחילו די להתפוצץ. אז הייתה לי איזושהי הודעת שגיאה מאוד לא אינדיקטיבית אחת שקיבלתי. באיזושהי נקודה ניסיתי לקמפל את הפרויקט. וזה נתקע, כזה, המחשב נתקע, כזה, הקרן נתקע, אין, העכבר לא זז, סבא? אמרתי, טוב, אולי זו הודעת שגיאה מאוד מאוד ארוכה, או משהו כזה. עשיתי מינוס F מקס ארור שווה אחד, עוצר ברגע שהוא רואה את ההודעה הראשונה, את הארור הראשון שהוא רואה, הוא עוצר, לא ממשיך להביא לכם הודעות. זה עדיין לא עובד, ניסיתי לעשות output להודעה לקובץ, זה עדיין לא עובד, אולי זה בעיה בסיגווים, סיגווים זה גרסת, זה כאילו סוג של environment שהוא כמו לינוקס לווינדוס, אמרתי טוב, אולי זה בטח בעיית ווינדוס, בואו נעבור ל-VM לינוקסי. וזה עדיין נתקע, כאילו עדיין, המחשב גם, כאילו ההוסט גם נתקע. בדיעבד זה הייתה בעיית ביוס בכלל, אבל בסדר. אני עושה output ל-Aero message לקובץ, עדיין עם Fmax error שווה 1, וזה לא נתקע. ויש לנו קובץ עם הודעת השגיאה, שנייה, אוקיי?